אוקיי, אני שמחה שהוזמנו לתת את מהידע שאנחנו רואים בקליניקה, רק להגיד לכם שהנושא מאוד לא פשוט. יש הרבה שאלות שגם כשתשמעו את ההרצאה תבינו שאנחנו עדיין לא יודעים לענות. וכמו דוקטור גילי קנט אמרה, אנחנו זקוקים לעוד מחקרים, ובעיקר בקטע מילדותי, ומשום שכמו שדוקטור לובצקי אמר שאחד לאלף אנחנו רואים חולים עם דיפ ון תרומבוזיס, הנקודה היא שאנחנו רואים הרבה נשים עם הפלות חוזרות, הרבה נשים עם רעלת הריון, כך שזה לא משהו מאוד מאוד נדיר, ואנחנו כל הזמן שואלים את עצמנו מה אנחנו צריכים לעשות, האם צריכים לברר את הבירור לקרישיות יתר, מי צריך לברר, והאם נגלה שבאמת יש קרישיות יתר, האם בהחלט צריך לטפל. אז עכשיו, בכלל, הסיפור של הנושא המילדותי הגיע, כי כמו שאתם מסתכלים על הפלצנטה, השליה, אתם רואים שיש את הצד האימהי ואת הצד העוברי, וכדי שתהיה זרימה טובה של דם מהשליה האימהית לחלק העוברי, חשוב שלא יהיו קרישי דם. וכיוון שבשנת 1994, 95 וב-1996 נתגלה פקטור 5 ליידן והמוטציה בפרוטרומבין, שהשכיחות שלהם רבה ביותר, התחילו להגיע מחקרים רבתיים והתחילו לחקור את הנושא האם יש קשר בין קרישיות יתר לסיבוכי הריון. ופה מאוד מאוד חשוב לדעת איך נעשו המחקרים. וכבר רק להזכיר לכם שבישראל 5% מהאוכלוסייה הם הטרוזיגוטים לפקטור 5 ליידן, 6% הם מוטציה לפרוטרומבין, כך שברור שאיך שאם נסתכל במחקרים בסדרות לא ענקיות, אנחנו נמצא קרישיות יתר. ופה השאלה, האם הקרישיות היתר הזאת מרמזת על בעיה? עכשיו, רק להגיד שאנחנו מדברים על הריון, אז בהחלט בהיריון יש מצב של קרישיות יתר. ולמה? כמו שאתם רואים, שיש עלייה בפקטורי הקרישה, יש עלייה בפקטור 5, לפקטור 7, פקטור 8, לפקטור 9, פקטור 10, פיברינוגן, ויש ירידה בפרוטאין S, כמו ששמעתם גם מפרופסור זליקסון ודוקטור גילי קנט, שהם בהחלט חשובים, הם בלמים הטבעיים של הקרישה. בנוסף, יש ירידה גם במצב של הפיברינולייזיס, יש ירידה בפלזמינוגן אקטיבטור איניביטור 2, עלייה בפלזמינוגן אקטיבטור איניביטור 2, וירידה בטישו פלזמינוגן אקטיבטור ואורוקיינז. יכול להיות שזה בגלל האבולוציה, כי בעבר נשים היו מתות בזמן לידה, אולי זו גם הסיפור של הפקטור 5 ליידן שפרופסור זליקסון הראה לכם, שמי שיש לה פקטור 5 ליידן כנראה מדממת בלידה פחות מנשים שאין להם את הפקטור 5 ליידן. ושוב, הסיבוכי הריון שהיום אנחנו חושבים אם יש להם קשר עם קרישיות יתר, זה הפלות חוזרות, אינטראוטרין פטל דס, רעלת הריון לסוגיה, intrauterine growth restriction או small for gestational age, אברופציו והלפ שזה המוליזיס, elevated liver enzyme וטרומבוסיטופניה. ופה השאלה אם יש קשר בין קרישיות יתר לסיבוכים הללו. עכשיו, כיוון שלא יהיה לנו זמן ברבע שעה שיש לי לספר על הקשר בין קרישיות יתר לבין אותם גורמים שדיברתי, החלטתי שאני אתרכז בשני נושאים יותר אקטואליים, שאחד מהם זה הפלות חוזרות, שבהחלט נושא שנוי במחלוקת, ורעלת הריון. אלה הדברים היותר שכיחים גם בציבור. עכשיו, להזכירכם שהפלות חוזרות הן קורות בשכיחות גבוהה מאוד, 15% מכלל הנשים בהיריון יהיה להם הפלה אחת. עכשיו, יש הרבה גורמים בנוסף לטרומבופיליה שגרמו להפלות. יכול להיות הפרעה כרומוזומלית בעובר, יכול להיות הפרעה כרומוזומלית בהורים, אחד משני ההורים, יכול להיות זיהומים חוזרים. מי שקרא את ניו אינגלנד בשבוע האחרון ראה שהסטרפטוקוק מקבוצה B גרמה לאינטראוטרין פטל דס.
אנדוקרין פקטור, כמו למשל בלוטת התריס, ואני לא אנדוקרינולוגית כך שאני לא אתעכב פה, ויכול להיות גם בעיות אנטומיקל פקטור, מחיצה ברחם ועוד בעיות אחרות. עכשיו, ל-recurrent fetal loss, להפלות חוזרות, בדרך כלל אנחנו מגדירים 3 הפלות בשבועות מוקדמים, ואלא אם כן 2 הפלות לאחר שבוע 12 להיריון. ואני עכשיו רוצה לעבור איתכם על תיאורי מקרה, ומפה להראות לכם גם את הלבטים שלנו, אבל בכל זאת מי כן ייהנה מבירור לקרישיות יתר ואולי לטיפול. והנה פה אני נותנת לכם הצגת מקרה של אישה בת כ-40 שילדה 8 פעמים לידות חי, ובשנה האחרונה יש לה 3 הפלות רצופות בשבוע 10-12 להיריון. מה דעתכם? האם לבצע בירור לקרישיות יתר? ואם לבצע, על סמך התוצאות, האם נשנה מגמתיות? כלומר, האם בהתאם לתוצאות ניתן טיפול בלואו מולקולר ווייט הפרין? מישהו בעד ומי נגד? סליחה? כולם חושבים כך? יש לה 8 ילדים, ילדה 8 ילדים לידות חי. אוקיי, מדובר כאישה בת 40, ויכול להיות הרבה גורמי סיכון אחרים. למשל, יכול להיות הפרעה כרומוזומלית. סליחה? בבקשה? לא, עכשיו... אוקיי, היא ילדה 8 פעמים. לא מדובר בגלולות, היא לא מעשנת. טוב. בעיקרון, הדבר היחידי שנראה לנו שצריך לבדוק זה לראות שהיא לא פיתחה לופוס אנטי-קואגולנט. כי אם היא מפתחת לופוס אנטי-קואגולנט, נכנסת לתסמונת של אפלאז, ובמקרה כזה הידע שיש לה באמת לופוס אנטי-קואגולנט משנה את הטיפול ואת הגישה, כי אז כן ניתן לה טיפול בלואו מולקולר ווייט הפרין במהלך כל ההיריון, ויכול להיות בהמשך בהתאם אם תפתח DVT ולא. אין למצוא פקטור 5 ליידן, והיה עם פקטור 5 ליידן, ילדה 8 פעמים. שאלה אם בהחלט צריך לתת לה טיפול ולא מולקולר ווייט הפרין. אני הייתי שולחת אותה קודם כל לבירור כרומוזומלי, לראות שאין מחיצה, לא מחיצה, יש הידבקויות לאחר לידות, סיבות גינקולוגיות אחרות, ושוב, לא בהכרח אם יש לה פקטור 5 ליידן, אחרי שילדה 8 פעמים לידות חי ומשקלים טובים, היינו מטפלים גם בידיעה שיש לה פקטור 5 ליידן. מקרה נוסף, אישה כבת 25, נשואה ללא ילדים, עברה 4 הפלות רציפות בשבוע 5-6 להיריון. האם פה הייתם מבררים? חד משמעי כן. ואם לא הייתם מוצאים קרישיות יתר, האם הייתם נותנים לה טיפול? אוקיי, אז אני ועוד, אתם צודקים, יש היום שאלה, ואתם תראו את זה. גם אם לא מצאנו קרישיות יתר, זה לא אומר שאין לה קרישיות יתר. אנחנו יודעים על קרישיות יתר ב-75% מהמקרים, וגם יכול להיות שיש עבודות שאומרות שיכול להיות שהקליקסן עוזר לא מבחינת הקרישיות יתר, אלא גורם לדיפרנציאציה של הטרופובלסט. תכף אנחנו נראה את זה. בירור נוסף, מקרה אחר, אישה כבת 25 שנה, נשואה +3, ובנוסף 3 הפלות לא רציפות, בשבוע 7-8 להיריון. היא מעוניינת בהיריון נוסף, כלומר לא רציפות, כלומר היה לידה, הפלה, לידה, הפלה. האם יש מקום לבירור? מי בעד, מי נגד? אתם בעד. אוקיי. והיה ולא מצאנו קרישיות יתר, האם תיתנו טיפול? אוקיי. אם לא נמצא קרישיות יתר, אין מקום לטיפול. אוקיי. אישה כבת 25 שנה, לאחר 2 לידות חי ואינטראוטרין פטל דס. אינטראוטרין פטל דס, להזכירכם, זה קורה לאחר שבוע 20
להיריון, בבירור לקרישיות יתר לא נמצא עדות לקרישה. היא מעוניינת